וכל חיילי צבא ההגנה לישראל, תיזהרו על עצמכם עכשיו, כי מה שהרגתם אלפי מחבלים, הם היו מקום שהוא לא הכי חזק. הם היו מחבלים גם מסוכנים מאוד, אבל עכשיו יש להם מסוכנים יותר, שמוכנים, כשאדם רוצה להתאבד, אז הוא לא אכפת לו גם לראות ולהתאבד. הוא יודע שהוא יכול למות, אז מתאבדים. קשה לכם אנשים שמתאבדים כי הם מתאבדים. אלא יש להם הומץ מעבר למה שצריך. אז חיילי צבא ההגנה לישראל צריכים לשמור היום על כל משמר והכל להיות ערניים יותר פי אלף. נגיד פי 10 מה שהיה לפני כל החודש האחרון הזה, כי הם התקבצו ונהיו מלוכדים יחד בכל מיני מקומות ברצועת עזה, גם לצפון גם לדרום. ברחו כל הבכירים, כל המאומנים החזקים, הם ברחו לכל מיני מקומות, וצה"ל צריך לשמור על עצמו הרבה יותר חזק. כל בניין שלא לחשוב פעמיים, או טיל משמיים, או טיל מהיבשה ומהים, בלי לחשוב פעמיים לפרק כל הבניין. כי חיי אדם שווים את כל רצועת עזה. זה בשביל חיילי צבא ההגנה לישראל שידעו בבירור במדויק.